ומקדימה טוורש בצד שמאל לצד ורגס מימין ושבירו בשפיץ. כן, אסף צור בשער, נועם כהן וטוויטו הם שני המגינים, בנגורה, מרטינס ונידם בשלישיית הקישור. יצאנו לדרך, מחזור רביעי בליגת ווינר, מכבי נתניה מארחת את עירוני קריית שמונה. נתניה בחולצות הצהובות תוקף לשער מצד ימין, קריית שמונה בחולצות הכחולות תוקפת. סבלנות נכונה בהתקפה של נתניה. אין כאן עבירה, חטיפה עכשיו קרוב לתוך הרחבה, שבירו לא משתלט, עוד כדור לא טוב אליו. עכשיו יש כאן עבירה של טוורש. אלר נמצא שם למעלה, כל אדם זה שחטף את הכדור, מסר מסירה לא מוצלחת, אבל העובדה שהוא שם למעלה יוצרת את הלחץ על ההגנה של קריית שמונה. סטיבנס תוך הרחבה מנסה לבד, כי הוא אכן לבד, מחכה קצת עכשיו להצטרפות של עוד שחקנים. רומי, ביתה ראשונה למסגרת, הולכת ישיר לידיים של נירון. שמחשבה יוצרת מציאות, בינתיים היא יוצרת הפסדים. בר כהן עכשיו הכדור הזה לברוש של שבירו, מספיק מהיר כדי להגיע ראשון. דבר יש נותן את זה לבר כהן, יותר שוב לרגל שמאל ג'אבר, אין צד שמאל בהתקפה לנתניה. דבר יש מגיע לפה, אז אומרים רק ימין. ורגס חוזר לחטוף את הכדור בשליטה של נתניה, ורגס בועט והכדור שלו פוגע שם בהגנה, הוא מגיע לידיים של אסף צור. עכשיו לשליטה שלה, ומגיע פה איבוד כדור די פשוט צריך לומר. שרדל פיקל עכשיו צריכה להגביר קצת את הקצב כאן כדי לנסות להגיע לרחבה. לקושצ'נקו, דור טוב אל ג'אבר, זה גם מגיע אליו. הנה ורגס, ג'אבר עושה את התנועה מסביב, דופה של כדור של ורגס, והנה עצירה של אסף צור לתנועה של טוורש. שוב ורגס, שלושה איומים כאמור עד עכשיו יש לו. ורגס ממשיך, הוא לא מקבל את זה בחזרה משבירו. מעט מאוד נגיעות הערב בכדור של שבירו, וגם כשהוא נוגע בינתיים זה לא כל כך מוצלח. שוב נתניה סוגרת מאחור. מרטינס, יש שטח לקריית שמונה לצאת קדימה. מרטינס הולך דרך המרכז, נותן את זה שמאלה עכשיו לטוויטו. הרמה, נירון לא יוצא, והנגיחה נירון עכשיו עוצר. שספגה שישה שערים במחציות הראשונות בשלושת המשחקים הראשונים. גם אמרת זמזום שיכול להגיע מהקהל של נתניה, לא בדיוק זמזום, זה גם מלווה בכל מיני מילים. זה בוז, וזה הרבה מאוד אנשים שעומדים שם מעל הספסל של מכבי נתניה. הם לא מרוצים, לא מרוצים. ורגס שם נתפס, האלו זה נותן את היתרון, זה הולך שמאלה לראש של קלר, קלר נותן את זה פלקושצ'נקו. טוורש, ורגס רוצה את זה, זה הולך למרכז. ג'אבר שומר את הכדור, ג'אבר עכשיו בתוך הרחבה, מעביר את זה לבר כהן! הזמזום היציע מתחלף בכל תרועה ובכל חגיגה, ומכבי נתניה עולה כאן ל-1-0 בדקה 42. בר כהן עם הראשון. בר כהן כובש, אבל זה קארם ג'אבר שמנצל שם את היותר מדי ספקות והשתאות בחלק האחורי של קריית שמונה. איזו טעות, זה הרצון הזה לקחת את הכדור קודם כל עם העקב הזה, ואז ג'אבר פה שחוטף את הכדור, שחקן אחד שרוצה לצאת אליו ועוצר, עומד שם בן דוד, לא יוצא את ג'אבר, ג'אבר מוציא לבר כהן אל רגל שמאל. כמה טעויות, טעות אחת של ג'רדל, טעות שנייה פה של בן דוד וטוויטו שלא סוגרים, ואז הכדור מגיע אל בר כהן שמגלגל את זה נהדר פנימה. ההצטרפות של בר כהן, שמענו קודם את הדיבור של ליאב, שבלבול רצה מבר כהן לשחק יותר כחלוץ שני, יותר להיכנס להרחבה, אז זה מה שקורה. הכדור הזה בקושי עולה, במחצית הראשונה
מסתיימת לה, עוד לא? עכשיו מסתיימת לה, 1-0 למכבי נתניה על קריית שמונה, עם השער דקה 42 של בר כהן. אתם מוזמנים? נדם, דור טוב שלו לאבו רומי שמספיק מהיר, ותרום אבו רומי עושה! עם העקב! בר כהן, דבר יש עושה את התנועה, עדיין כהן נותן את זה לפלקושצ'נקו. קלר איתו, עכשיו קלר מקבל, תברש! הכדור שלו נעדף, פיקל ינסה להגיע ויצליח גם פלקושצ'נקו, מעביר את זה לאמצע, שבירו! ומכבי נתניה מכפילה את היתרון ומכפילה כאן הערב את השמחה. השפירו זה הרגע לפני שהוא עומד לצאת, נתנוביץ' לא מוכן בו להיכנס. כבר היה אמור לצאת, אגב, שתי עצירות לפני כן. נכון, ושוב הגול הזה, כמו בגול הראשון, נתניה ראשונה לכדורים. הכדורים האלה של חצי-חצי, הנה כאן, המהלך הזה, ביקל מקדים את השחקן שלו, וברגע שהוא לפניו, נתניה עם הרבה שחקנים ברחבה, עם הפנים לשער, מקסים עם הבישול, ושבירו מסיים את זה, והוא נזכר שלא צריך לסבוח. מרדכי. נתניה רוצה גם את השלישי, בר כהן מסתבך קצת עם הכדור, מצליח, לא מצליח להעביר את זה, נופל, מילי גם אולי יצטרך פה עוד מעט חילוף, כשקריית שמונה בינתיים מוצאת קדימה עם לא מעט שחקנים. נידם עכשיו, אבו רומי עושה את התנועה, נידם! מסירה של נירון, המון עוצמה בביתה הזו של נדב נידם. השחקן שנתניה סרו על הדשא, קריית שמונה ממשיכה, הכדור הזה עולה, אבו רומי לא מגיע. כהן. עכשיו מכבי נתניה עם אוזבילו במדף אחרי הכדור, גם הביתה שלו מגיעה בזמן, אבל הצירה יפה של אסף צור. שספגה שמונה שערים בשלושה משחקים, נתניה רוצה גם היום לשמור על שער נקי. נתניה במחזור הבא מול בני סכנין בחוץ, ואז יש לה את מכבי תל אביב בבית והפועל חדרה, כן כמשחק חוץ, אבל זה יהיה כאן במגרש הזה. והנה עכשיו הפריצה מצד ימין, זה יכול להסתיים כאן בשער! הלך יפהפה, להסתיים בביתה מחוץ למסגרת, ירושלים בחוץ ואז בני ריינה בחוץ. כאן יש כאן נגיעת יד של אבו רומי. שליטה מוחלטת בדקות הללו של קריית שמונה, סליחה, של נתניה כמובן.
קלר, ורגס, בילו איתו, בילו לוורגס, ורגס! חגיגה של כדורגל בנתניה. ברדה, סקטור של פיקל היום, את הדברים שבהם הוא טוב בעיקר, חטיפות כדורים, הטיפולים האלה, לעזור את ההתקפות של היריב, פחות אולי מדויק בבעיטות לשער, פחות מרגיש בנוח בבעיטות לשער, וכנרי עכשיו מקבל את הכמה דקות שלו, ראינו אותו, מרשים מאוד בקביעת הטוטו. התאפסתי, אבל אני לא יכול יותר אסף, כמו האוהדים, גם כנרי על הגג בערב הזה. זהו, הניסית. זה לא היה אתה, אם לא היית... בילו, עם ההטייה, בימין! זהו, מעניין. שש דקות תוספת זמן. מספיק זמן לשני שערים, פשוט אני לא יודע מאיזה צד זה יבוא. בילו, הרבה אפשרויות יש לו במרכז, מוסר את זה. הוא מוסר את זה לחיף. וורגס בפעולת הגנה גדולה מונע כאן את השלישי. יוצא את השלישי. וורגס, יש לו ים סוף נפתח לפניו. עדיין וורגס, זלטנוביץ' מפריע לו. וורגס מעביר את זה לצד ימין. חילף. עדיין חילף. זה יוצא לקרן. יש יותר מדי שחקנים של נתניה. תמו ימי המצורת. מכבי נתניה עם ניצחון ראשון העונה, עם נקודות ראשונות העונה בליגת ווינר. 2-0 על קריית שמונה, 2-0 סדק.